שלום כולם, כאן בועז פיילר, אני כאן עם התחזית האסטרולוגית העולמית ל-26 באוקטובר 2016. מקווה שהיום הראשון אחר החגים עבר עליכם טוב, הנחיתה הייתה רכה, היום אנחנו עומדים ביומו השני, ואנחנו עם ירח בבתולה שעדיין יכול לסייע לנו גם להיות דייקניים מהרגיל, גם יכולות ניהוליות טובות מהרגיל, מוח שמסתכל על הפרטים הקטנים. העניין הוא שאנחנו יכולים להיות גם הרבה יותר מדי ביקורתיים ופרפקציוניסטים, צריך לשים לזה לב במיוחד. יש היום מרובה לשבתאי בבוקר, זה זמן שיכולים להיות לנו קצת בעיות בנושאים האלה שקשורים לעבודה, אנחנו צריכים להיזהר ממאבקים במקום העבודה. יש הרבה כוח ביום הזה, הרבה כוח שעוזר לנו ללכת קדימה ולעשות את המוטל על כתפינו, משולש לפלוטו ולאחר מכן משולש למרס מהצהריים ועד הלילה, הרבה מאוד אנרגיה שתיקח אותנו קדימה, יכולה להעניק לנו גם את התחושה של העוצמה הפנימית שמגיעה מתוכנו, והיא נותנת לנו את האפשרות להתמודד עם בעיות שאנחנו ניצבים בפניהם, נותנת לנו אפשרות להיות אמיצים יותר, להיות אסרטיביים יותר, אין עם זה בעיה, כל עוד אנחנו יודעים את ההבדל בין אסרטיביות ואגרסיביות. הלילה עצמו המאוחר כבר טיפה יותר רגיש, בדמות מולות לחירון, זמן שבו אנחנו יכולים להתקל בנקודות שכואבות בתוכנו ואנחנו מכירים אותן כבר מפעם. השמש צמודה למרקורי, זוכרים שדיברנו בימים האחרונים על מצב שקוראים לו קזימי בלב השמש. מרקורי נמצא בקזימי היום ומחר, זה זמן לתכנן קדימה, זה זמן לחשוב על איך שאני רוצה או רוצה שהחיים והעתיד שלי ייראו, ולדמיין את זה בכמה שיותר פרוטרות, כמה שיותר פרטים, כי יש לדברים האלה השפעה ארוכת טווח דווקא בימים האלה. עד כאן להיום, ואני מזכיר ב-31 לחודש, קורס באסטרולוגיה התפתחותית בפורמט וובינארי, אפשר להצטרף מכל מקום, אשמח לשמוע מכם, להתראות.